מכתבים ברכת שלום. אנחנו לומדים היום את מאמר סמך ג', ואנחנו נמצאים לקראת לחלק השלישי של המאמר. דיברנו במאמר על מכתב שהרבש עונה למכתב של מישהו שכתב לו, של אחד התלמידים, וענה לו על ארץ ישראל ועל קבלת התורה. והראה לו שקבלת התורה צריכה להיות מיד כאשר יוצאים ממצרים, מוכרים תכף לקבל את התורה. כי אסור ללכת אף רגע אחד כעם בלי תורה. וזה לא קשור לכך שבגלל שהם לא היו בארץ ישראל, אלא דווקא משום שיצאו ממצרים, כפי הכתוב בהוצאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כי יציאת מצרים לבדה, כמו שאדם רוצה לצאת מהאגו, בלי תורה היא לא יציאה אמיתית, היא לא יציאה שלמה. בעניין הדיברות, אחרי שמקבלים את התורה, הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניים, מפי הגבורה נאמרו. ואומות העולם, דווקא את הדיברות האלה, לא מקבלים. למרות שכתב לו הכותב שלכאורה, אחרי שקיבלו, אחרי ששמעו את הדיבר, כבד את אביך ואת אמך, אז קיבלו גם את הדיברות הראשונות, אבל נציין הרבש, שאם היו מקבלים את הדיברות הראשונות, אז לא היו עובדי עבודה זרה. אומר הרבש שיסוד היהדות הוא אמונה. ומה זה אמונה? למעלה מהשכל, בלי שום התחכמויות. אבל יש שני זמנים של אמונה. זמן ראשון הוא נקרא סגול עליון. בזמן שני נקרא סגול תחתון. מה הוא סגול עליון? הוא קודם אמונה, שאנחנו מאמינים למעלה בבחינת כתר, שהבורא הוא טוב ומיטיב. ואז יש נקודה למעלה ושתי נקודות למטה, שהם החוכמה והבינה. זה נקרא סגולתא דטעמים. הקו המכריע הוא למעלה. והוא נקרא כתר. ובית הקווים, ימין ושמאל, הם למטה, חוכמה ובינה. כי התורה כוללת בתוכה גם חוכמה שזה רזי תורה או השראה עליונה שאדם סודות עליונים שמקבל מלמעלה, וגם בינה, מה שאדם משיג בחוכמתו. מה שהוא משיג מתוך החוכמה הזאת, מצד החלוקה והסדר והלימוד והחקירה שהוא עושה. זה מבחינת אמונה בסדר א', סדר ב' של אמונה. שהקו המכריע הוא למעלה, למטה. דיינו יש חוכמה בינה, ולמטה נקרא דעת. כאשר יש לבן אדם אמונה מלמעלה, והוא מקבל זאת התורה, אז הוא צריך לאחר מכן לחזר אחר האמונה שוב מלמטה. מכיוון שאחרי שיש לו ידע מצד עצמו, והוא מרגיש שהוא פעל לדבר, אז הוא עלול להיכנס לגאווה. לכן צריך לחפש שוב את האמונה. עד כדי שאם אינו חוזר עוד פעם לחפש את עניין אמונה למעלה מהשכל, מסתלקת ממנו גם כל התורה שהשיג מקודם. בהתחלה אדם מתחיל עם אמונה למעלה מהדעת. ודווקא אחרי שהשיג הרבה תורה, והשיג וקיבל דברים עליונים, הוא עלול להיות במצב הפוך, שהוא פוחד מהאמונה, רוצה את דעת עצמו. ולכן הוא צריך להשיג שוב אמונה. מה הכוונה שהוא השיג תורה? השיג תורה הוא ראה כבר את כל הסודות, איך הם עובדים לטובתו. וראה שהתורה היא דבר גדול.
ועכשיו הוא כבר לא צריך לומר שצריך לעבוד למעלה מהדעת. כי יש לו בסיס על מה שיכול לעבודתו. יוצא שאם הוא עובד בשביל אותו פרס, עובד על מנת לקבל פרס. ואז הוא צריך לראות שלמרות שהוא מקבל שכר, והוא יודע שהוא מקבל שכר, הוא עדיין עושה את זה לא בשביל השכר. זה יותר קשה. אבל זה נקרא דעת, דעת דקדושה. רק כשיש לו דעת דקדושה, אחרי שהוא השיג את האמונה, לאחר שהוא למד מצד עצמו, אז הוא יכול להחזיק את התורה שלא תסתלק ממנו. ובזה נוכל לפרש את המאמר הנ"ל, נקרא בעמוד ראשון א' למטה. ובזה נוכל לפרש את המאמר הנ"ל, בשעה שאמר אנוכי וכו'. אמרו עובדי אלילים, לכבוד עצמו הוא דורש. למה הוא מדבר על עצמו? למה הוא לא מדבר עלינו? למה הוא לא מספר לנו מה אנחנו צריכים לעשות? שאנוכי, השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, נקרא בחינת אמונה למעלה מהשכל. שהוא עניין, ביטול המציאות של האדם. ביטול המציאות של האדם, הכוונה היא שאדם לא מאמין שהמציאות שלו היא ראשונית, אלא יש למעלה ממנו. שברגע שמוכן לבטל עצמו ולקבל, שהוא לא צריך לפעול עם הרצון לקבל, אלא שיש בורא למעלה והוא צריך לצאת לו לחת רוח, אז הוא צריך לבטל את עצמו, לבטל את האגו שלו לגמרי. וזה נקרא בחינת השתברות הצורה, בסוד, מהו רחום? אף אתה רחום. שאדם לא רוצה שום מציאות לעצמו, אלא להיבטל להשם. כי אין האדם מקבל שום תמורה עבור עבודתו. כיוון שאמר, כבד את אביך ואת אמך, הודו לדיברות הראשונות, היינו כנ"ל. מה הכוונה שהודו לדיברות הראשונות? היינו שראו שהשם ציווה לכבד את עניין החוכמה והבינה. אני קראת אבא ואמא, משהו מבחינת תורה, והשגת רזי תורה. אז ראו שהשם נותן להם שכר טוב, והבינו שעניין אמונה הוא רק אמצעי שיוכלו להשיג את הדברים הנשגבים והנעלים, שהוא מתיקות תורה תורה. כך אומרים אומות העולם. וכך אומרים אומות העולם, שהם ראו שהשם נותן להם שכר טוב, והבינו שעניין אמונה הוא רק אמצעי שיוכלו להשיג את הדברים הנשגבים והנעלים שהוא מתיקו את תורה תורה. עכשיו הם אמרו, נמצא שלא לכבוד עצמו הוא דורש, שנקרא ביטול המציאות, אלא שעל ידי זה יוכלו לבוא לידי מצב של גדלות, שאז הוא מצב של קיום המציאות, דהיינו שכלול, שאז להפך. בשיעור שאדם השיג את גדלות ומתיקות התורה, אז יש לו שתי אפשרויות. אם הוא הולך לפי אומות העולם, אז הוא אומר, עכשיו אני מודה לכך שכל מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, אתה צריך להאמין לזה כדי שלך יהיה טוב. ואז אם לך יהיה טוב, אז התורה היא כדאית, ככה הוא יגידו אומות העולם, כי אני מקבל על זה שכר.
ומה יגידו ישראל? ישראל יגידו שאז להפך, בשיעור שהאדם משיג את גדלות ומתיקות התורה, בשיעור הזה הוא יכול להלל ולשבח את המלך. אם התורה היא כל כך טובה, אז אני אשבח את המלך, כי רואה הוא משיג את גדלותו של המלך. ועל בחינת אור התורה הסכימו שכדאי לעבוד את השם. אז זה נקרא בעל מנת לקבל. כי למה הם רוצים לעבוד את השם? כי הם פתאום רואים שמאור התורה אפשר לקבל הרבה מאוד שכר. ואיך ישראל עובדים? אבל יחד עם זאת, הם, אומות העולם, נשארו עובדי אלילים ולא נתגיירו. ואתה, שבחינת דעת דקדושה, הם לא רצו לקבל. כי לאחר שזכו להתגלות אור התורה, שנקרא חוכמה ובינה, צריכים עוד פעם לחדש את האמונה. בכדי שלא נגיד כי עניין האמונה שהיה להם מטרם שהשיגו את התורה, היה רק אמצעי. ועיקר אצלם הוא החוכמה ובינה. שהוא עניין קיום המציאות וקבלת התענוג. בן אדם אומר, אין לי כבר תענוג. הוא בא לרב גדול, לומד אצלו, בהתחלה הוא לא יודע כלום. אחרי שהוא לומד אצלו, הוא אומר, למדתי כל כך הרבה, בשביל מה אני צריך אותו יותר? הרי מה שלמדתי אצלו זה כדי שאני ידע, ואם אני יודע, אני לא צריך אותו יותר. אז לא רק שהוא לא מאמין בו, אלא הוא חייב לסתור אותו כדי להגיד, הכל שלי, הכל בשבילי. אבל הוא אומר, בדיוק פה נבחן האדם אם הוא אומות העולם או ישראל. האם אחרי שהוא השיג את התענוג, הוא אומר, עכשיו אני יכול להשיג את גדלותו של המלך. עכשיו אני יכול לעבוד את השם ולהגיד בגין דיורה ושליט. זה נכון, אני לא באתי עכשיו לקחת ממנו יותר. זה נקרא לקבל דעת לקדושה. ואומות העולם לא רוצים לקבל דעת לקדושה. כי לאחר שזכו להתגלות אור התורה שנקרא חוכמה ובינה, צריכים עוד פעם לחדש את האמונה. כדי שלא נגיד כי עניין האמונה שהיה להם מטרם שהשיגו רק אמצעי. ועיקר אצלם חוכמה ובינה שהוא עניין קיום המציאות וקבלת התענוג. ובזה שממשיכים עוד פעם את האמונה, אז ישראל מראים לכל שאין כוונתם לחוכמה ובינה. היינו לשכר, אלא שכל כוונתם רק לשם שמיים. והעיקר אצלם הוא אמונה. למעלה מהשכל, שנקרא דעת המחבר את האדם להשם, ובחינת דבקות. ובזה האדם מכריע לבין בית הקווים מבין השמאל. דיינו, הוא מקבל, הוא משיג את האמונה. בהתחלה זה אמונה מלמעלה. אחרי שהוא למד ופעל ועשה והשיג אורות מהתורה, אז הוא צריך להיבחן אם הוא מוכן ללכת בבחינת דעת או לא. דעת אמת. שאם משיג, נעשה אז ייחוד האדם והקדוש ברוך הוא והתורה, שזה נקרא חוכמה, בינה ודעת. ולשון הזוהר הקדוש, אורייתא וישראל וקודשא בריך הוא אחד. ועל דעת זה הם לא רוצים לקבל, שנקרא דעת דקדושה. לכן, כן,
זה יוצא לפי זה שהדעת היא יותר קשורה לכתר מאשר לחוכמה בינה. אם אתה מסתכל על קו אמצעי, אז היא מקבלת באמת מהכתר. מצד קו אמצעי, יש כתר דעת תפארת יסוד. למה היא מחברת בין החוכמה לבינה? כאילו, איפה פה פועלת כמו העליון? כי דעת קדושה פועלת כמו העליון, כמו הכתר. הרי חוכמה ובינה יצאו מכתר. אז אם מחבר אותם, הוא חייב להתחבר למשהו שהוא מעליו כדי לחבר אותם. הרי אם הוא רוצה לחבר את חוכמה ובינה, הוא חייב להגיד, אני מקבל שלמרות כל מה שאני יודע, יש משהו מעל שני הדברים הללו. ואני צריך לקבל את זה מלמטה. אם לא הייתי יודע, אז הייתי רואה רק מה נובע מהדבר מלמעלה. שזה סגול עליון. אבל אחרי שאני פועל מצד עצמי, כמו שזעיר אנפין, עולה ליסוד, אז הוא מחבר בין את הקווים, זה נקרא תלת מחד נפקה, שהוא בא מלמטה. אבל זה ברור שהחכמה הבינה ניתנו מעריך אנפין. אז יש את עריך אנפין אבא ואמא, ויש את זעיר אנפין ואבא ואמא. זה יוצר את המאוין הזה, שהוא אותו שלמות, הוא אותו יהלום. לכן גם שהודו שרצון השם הוא לכבוד עצמו, שלא על מנת לקבל פרס, כי ראו בזה שאמר, כבד את אביך ואת אמך, שהוא בחינת תורה ובחינת שכר. מכל מקום, הלא זה רק מצד השם. אבל האדם צריך לעשות את העבודה של בחינת דעת ולומר עוד פעם שאצלו עיקר עבודתו היא שלא על מנת לקבל פרס. ועל זה עובדי האלילים לא יכלו להסכים ונשארו במצבם. אז כל ההבדל בין אומות עולם לעם ישראל, לא שהם לא רוצים להאמין בהשם, הם מוכנים להאמין בהשם, בתנאי שזה יעזור להם. ואז כשהם רואים שזה עוזר להם, אז הם אומרים, אמונה היא אמצעי, למה? שזה יעזור לנו. אבל אחרי שזה עוזר להם, האם למרות זאת הם צריכים לשים את טובת השם מעליהם, את רצון השם מעליהם? אז מוכנים אותם. אומרים להם, תעקוד את בנך את יחידך אשר אהבת. בלי שזה יעזור לך. ואז אתה שואל, מה יצא לי מזה? לא אומר לך כלום. וזה עובד נגד השכל שלך. ואז אתה לא רוצה. זאת אומרת, אין לי יותר מה לקבל ממנו. קיבלתי כבר כל מה שאני צריך. אין לו מה לתת לי. כל מה שכתוב בתורה, אני ממילא יודע, אני קורא. אין לי עוד הרבה מה לקבל מהתורה, לכאורה. כן, אני מכיר, אפור בה וכולה בה, ותמיד לומדים עוד דברים, אבל אני יודע כבר את היסודות. והיות, ואני יודע את היסודות, אז הדברים די מובנים לי. וזה דברים שלכאורה מבחינתי חוזרים על עצמם עוד פעם ועוד פעם. אז הבנתי. צריך לקבל בעל מנת להשפיע, צריך לעבוד על האגו. יש לי המון ידע. דווקא אז בודקים אם אתה יהודי או לא יהודי. ולשם אדם צריך להביא עצמו. ההתחלה זה לקבל את הקדוש ברוך הוא כמו יועץ. הוציא אותי ממצרים, נותן לי מדרגות רוחניות. אחרי שקיבלתי אותם, האם אני אגיד, יש לי כבר מספיק, תודה רבה, להגיד להורים שלי, דוב, נתתם לי מספיק, עכשיו אני יכול לעמוד בפני עצמי, אני כבר יכול לא לכבד את ההורים. מקבל את אביך ואת אמך, בא להצביע שאני שוב מקבל את הבורא למעלה מדעתי. עד כאן היום, תודה רבה.